ודיברנו על הקטע הזה של הרצון של אמת. מה זה הרצון של אמת? עכשיו, מה? אתה שואל מה זה רצון של אמת. מה אתה אמור לשאול? האם יש דבר כזה? מה זה אמת? מה זה אמת? כבר שאלת מה זה רצון של אמת, מה זה אמת? מה זה אמת? אמת פירושו הדבר כפי מה שהוא, נכון? אוקיי. מה זה רצון של אמת? שאתה באמת רוצה את זה. מה הייתה השאלה? תסביר את מהות השאלה. לא, מה הייתה השאלה לגבי רצון של אמת? מה היה הדיבור? אני הסברתי לו שכאילו... בפשיטות, רצון של אמת, רצון של אמת פירושו, שזה מה שאתה באמת רוצה. כן, זאת אומרת, שאם אני אשאל למה אתה רוצה, ואתה נותן לי תשובה, זה אומר שאתה לא באמת רוצה את זה. ואני מניח שיש פרק בספר שאני מסביר מה זה רצון של אמת. לא, יש פרק. לבדוק אם אתה... אני ממה שלי, מהחוויה שלי, אני אמרתי שרצון של אמת זה כאילו, הרצון שה... כאילו, לא גלום בתוך הסיבה. כאילו, איך זה גלום? אין, לא גלום בו אינטרס. האם זה... כן, רצון שהוא לא נובע מאינטרס, רצון שהוא לא נובע מאינטרס אחר. כי אם הוא נובע מאינטרס אחר, אז אתה רוצה את האינטרס ולא אותו. נכון. לא רצון, דוגמה, אני רוצה לדעת האמת בשביל שיהיה לי טוב. לא, רצון בשביל לדעת, בשביל לדעת באמת. כן, שאתה, למה אתה שואל? אתה באמת רוצה להבין. כאילו שאתה באמת רוצה להבין, לא אכפת לך מה יצא. אבל אתה רוצה להבין בשביל... נגיד שולחים להרוג אותך, נגיד לדוגמה שיש משפט. משפט. עכשיו אתה שופטים אותך. ואתה יודע שאו שיוציאו אותך זכאי או שיוציאו אותך חייב, ובבחינתך אתה רוצה שיגיעו לחקר האמת, גם יוציאו אותך חייב. זה נקרא שאתה באמת רוצה את האמת. אומר, אם פשעתי, אין לי בעיה. זה כמו באילן, זה כמו אי ב... אתה עוסקי קצת משפט שלום הרבה שאני... הכוונה, יש אפשרות להגיע, נגיד, אני אומר... כן, עכשיו השאלה נשאלת היא, השאלה נשאלת היא זה איך תגיע לרצון של אמת. בלי שיהיה לי טובת הלאה? לא אכפת לי בלי איך, שאלנו איך להגיע. וכמובן שגם על זה יש תשובה בספר, אבל אני אתן לך את התשובה, תשובה פשוטה. פשוט תבדוק מה אתה באמת רוצה. אם תבין מה אתה באמת רוצה, אז כשתרצה את זה, זה יהיה רצון של אמת. אתה רוצה דברים, תשאל את עצמך למה אני רוצה אותם, למה אני רוצה אותם, למה אני רוצה אותם, אז תקבל למה אני רוצה אותם כי. למה אני רוצה את זה כי. ולמה אני רוצה את זה כי. ותמיד תזדהה רק עם הרצון הראשון שלך. תבין? אז אותו, מה אתה באמת רוצה? דוגמה, נגיד שאתה רעב, נגיד עכשיו אתה רעב, ואתה אומר, אני רוצה לאכול, נגיד משהו מסוים. מה אתה רוצה יותר? את המשהו או לא להיות רעב? מה אתה באמת רוצה? לא להיות רעב. למה? כי הוא הסיבה של הרצון החיצוני. זה הכל. זו, אני אומר, אני רוצה את האמת בשביל להרגיש טוב, הרצון המידע. ולמה אתה רוצה להרגיש טוב? למה אני רוצה להרגיש טוב? אבל זה גם לא סותר, אבל זה גם לא סותר. לא, זה לא מהות. כי אתה מניח, מאוד פשוט, פעם היית אלוהים, כל מה שאתה רוצה זה לחזור להיות אלוהים, אם תבין שאתה אלוהים, אז חזרת להיות אלוהים, אז גם טוב לך וגם גילית את האמת. זה במקביל. בסדר, בסדר, למזלך האמת היא טובה. במקרה. למזלך. מה זה במקרה? למזלך. הבנו את העניין. במקרה, למה? אולי יכול להיות שבמקרה... כן, כן, בסדר, בסדר, ברור שזה במקרה, לא יודע אם זה במקרה. בסדר, למזלך, האמת... למזלך, אוקיי. כן, הבנו?